שלום לכולם, והיום אני מארח את איילת לוי, שהיא פיזיותרפיסטית שעובדת בעיקר עם הקמות. אנחנו נדבר על סוגי ההקמות שיש, על בדיקות שאפשר לעשות בצורה קלה ופשוטה כדי לאתר הקמת. אנחנו נדבר על שיטת שרות שאיילת מתמחה בה, ועוד המון המון נושאים מעניינים ומרתקים. אני ממליץ לכל מי שעובד עם אנשים, וגם האמת, גם לכל מי שבכלל... יש לו בני נוער או שהיה רוצה לדעת איך לאתר הקמות בצורה קלה, להאזין לפרק. וכמו תמיד, אם יש לכם איזה שהם שאלות, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר דרך אתר האינטרנט www.physy.co.il, וזהו, בואו נתחיל. שלום, וברוכים הבאים לפודקאסט הראשון בנושא פיזיותרפיה ופציעות ספורט. אני ליאור בן אלטה, ואני אהיה המנחה שלכם. בואו נתחיל. אוקיי, אז שלום לכולם, וברוכים הבאים אה, לפרק בנושא יציבה ושרות. נמצאת איתי כאן איילת. אה, האמת שאני הרווחתי, אני שומע את הדבר הזה פעמיים, <laughs> כי בפעם הראשונה, פשוט אה, בגלל בעיות טכניות, אז אה, כל ההקלטה שלנו הייתה הלכה לפח. אז תודה איילת שהיית ספורטיבית והגעת אה, עד לכאן. בשמחה. ובסופו של דבר זה יהיה גם ה... ה ההצלחה שלכם, כי עכשיו ישמעו את איילת הרבה יותר טוב. בשמחה. אז יאללה, איילת, תציגי את עצמך. בוקר טוב. אני שמחה באמת על ההזדמנות, ותודה שהזמנת אותי לכאן. אז אני איילת לוי, אני פיזיותרפיסטית משנת 2003, למדתי בבן גוריון. תחילת דרכי המקצועית עבדתי בקופת חולים כללית בנתניה, אחר כך בגבעתיים. ובהמשך, uh, uh, לפני עשר שנים, פתחתי קליניקה וסטודיו לפילאטיס שיקומי בגבעתיים, uh, שזו אוכלוסייה שאני מאוד מתחברת אליה, זאת אומרת, לעבוד עם אנשים שיקומיים ואנשים שככה רוצים לקחת את עצמם קדימה. ולטיפולי uh, יציבה והקמת הגעתי לפני חמש שנים בערך. Uh, למדתי בברצלונה אצל דוקטור ריגו uh, את הטיפול בעקמת בשיטת שרוט. אה, ופשוט פתח לי לעולם. אה, האמת שזה עולם באמת באמת אה, מעניין. אפילו מהשיחה הקודמת שלנו, <laughs> אה, ככה הדלקת אותי על העניין הזה. אה, אנחנו נתחיל אולי מהבסיס. מה זה בכלל יציבה? אה, וואו, מה זה יציבה? <laughs> <laughs> מה זה יציבה נורמלית? כן, תמיד אני בפתולוגית. כן, בדיוק, בואי נתחיל מה זה הנורמה. א', אם בכלל יש דבר כזה נורמה? יש, אתה יודע, תמיד יש איזשהו בייסליין שממנו הולכים כדי להבין בעצם ממה יוצאים מזה. בואו נתחיל מזה שאם אין שום בעיה ובן אדם חי עם עצמו בשלום, אנחנו לא מציקים לו. לא מציקים לו סתם. אם לא כואב לו ואין מגבלה ואין שום דבר, אז בטח אנחנו לא נכנסים לדקויות הקטנות. אבל בעיקרון בעצם אם אנחנו מורידים את קו הכובד. Uh, גם עם מישור צידי וגם עם מישור uh, קדמי אחורי פרונטלי, uh, פרונטלי-קורונלי, uh, אז בעצם אנחנו רוצים לראות את המפרקים במנח במצ... מסוים שהם כביכול אמורים להיות במצב נורמלי, שזה מוריד עומס מהמפרקים. שלדוגמה של, הכי קלה שהברך לא בהיפר-אקסטנשן, באישור יתר, ואז זה מעמיס על המדור האחורי. Uh, זאת אומרת, זה מעמיס באופן לא סימטרי. כשאנחנו מדברים, אם, על, אם אנחנו מדברים זה על מישור אחד בדרך כלל, אה, גם אם אנחנו מדברים על קיפוזיס לדוגמה, או לא היפרלורדוזיס, אנחנו מדברים על מישור צידי. כשאנחנו מדברים על הקמד, זה הרבה יותר מורכב, כי זה בשלושה מישורים. Mm -hmm. ופה זה המקום הקשה גם, מן הסתם, למטופלים להבין, וגם לפיזיותרפיסטים, אה, שמאוד קשה להבין בעצם מה זה אומר, איך זה קורה, ו... ומה זה אומר בפועל. בגלל שזה כבר לא מישור אחד. זה לא זה... מישור אחד, הרבה יותר קשה לתפוס את זה. Yeah. להבין את זה בעצם, מה קורה פה בגוף. אוקיי. Okay. אז אולי נתחיל לדבר קצת על באמת על פתולוגיות או על מה שאת נתקלת מבחינת מה הדברים הפופולריים או השכיחים. <laughs> <laughs> מטבע הדברים, בגלל שאני ככה מדברת כל כך הרבה על הקמץ, אז כמובן מגיעים אליי הרבה אנשים עם, עם הקמות. לא תמיד באמת מדובר, זאת אומרת, לפעמים זה רק מזה ששומעים וזה נראה, זאת אומרת, אני שומעת את האמרה הזאת, היא לכולם משקמת. Mm -hmm. ויש הבדל מאוד מאוד גדול בין מה שנקרא יציבתי, זאת אומרת שמישהו לא עומד ישר, אני עושה את זה בגרשיים, לבין משהו מבני, שזה בעצם משהו שנקבע כבר בגיל ההתבגרות. Mm -hmm. זאת אומרת, יש הבדל מאוד מאוד משמעותי. אני קורא לזה שרירי ומבני? אפשר לקרוא לזה ככה למעשה? אפשר לקרוא לזה ככה, כן, כן, נכון. עכשיו, אם אנחנו מדברים על הקמת, אני מדברת על הקמת האידיופטית, כי יש גם הקמות על רקע נורולוגי, וגם יכולות להיות הקמות בגיל מבוגר, אם יש שבר תחיסה, אבל זה לא הקמת ה-so called הקלאסית, שאנחנו מדברים על העקמת האידיופטית, שבעצם אידיופטית היא ממקור לא ידוע. Mm -hmm. שזה מאוד מאוד מעניין, כי עושים הרבה מאוד מחקרים כדי להבין מה המקור של הקמת. ועדיין לא מצאו לחלוטין? עדיין לא מצאו, יש השערות, כל פעם יוצאים איזה שהם מחקרים ויש איזה ככה... הא... האחרון, התיאוריה האחרונה מדברת על חוסר סינכרון, זה ככה משהו הכי... שמדברים עליו, חוסר סינכרון בין גדילת חוט השדרה לעמוד השדרה. אה, נוירואוזאוס בעצם, זאת אומרת בין החלק הגרמי של עמוד השדרה לבין החלק ה... אה, העצבי של חוט השדרה שעובר בתוך, והשערה, בתוך עמוד השדרה, והשערה היא שבעצם איכות השדרה קצר יותר מאיזושהי סיבה, ועמוד השדרה עושה אדפטציה, כי הוא לא מצליח להתארך בהתאם ל... זאת אומרת, חוט שדרה קצר, לא... והוא לא נותן לעמוד השדרה להתפתח כמו שאמור להתפתח. אוקיי. Okay. ותכף נדבר על זה, למה זה קורה בגיל ההתבגרות. ובגלל החוסר סנכרון הזה, המודשדרה עושה אדפטציה ונוצרת עקמת. Yeah, זה כאילו איזשהו סוג של חוסר סנכרון בין הרקמה הגרמית לרקמה העצבית. לרקמה, היצב... ה... לרקמה הרכה בעצם. העצבית, כאילו, היצבית. במקרה הזה. נכון. עכשיו, ההשערה הזו נובעת מזה שבעצם אה, הקמת היא מולטי-פקטוריאלית, כי רואים בעצם כמה גורמים, זאת אומרת, אי אפשר להצביע על גורם, גם לא גורם, אנחנו עדיין בעצם לא יודעים מה גורם לזה, אבל רואים חוסר במלטונין וכל מיני אה, חומרים שמרכיבים בעצם, אה, יותר קרוב חומרים שמרכיבים בעצם אה, גם אה, מת... כשעמוד השדרה מתפתח אה, ונעשו כל מיני מחקרים מעניינים ומזה זה נובע. ההשערה הזו מגיעה מזה שבהקמות מאוד חמורות כן רואים שאוכלות השדרה קצר יותר. מפה מגיעה ההשערה ומפה התחילו לחקור את אה, המקום הזה. אה, הבנתי, הבנתי. כן, זה מאוד מעניין, כאילו יש כל, כל כך הרבה מחקרים ומחפשים... אה, בעצם למה משהו אחד משפיע יותר, ויודעים שיש גם כמובן גורמים אה, גנטיים וגם גורמים סביבתיים, ועושים הרבה אה, על ילדים, אה, על תאומים בעצם, עם הקמות, למה אחד אה, יש לו הקמת אה, חמורה יותר ולשני, לא, זאת אומרת, מנסים שמה לחפש את הגורם, כאילו, אה, מה משפיע, איפה הסביבה משפיעה במקום הזה. אה, ויש גם גורם סביבתי? <תובע> יש, גם מדברים על גורמים סביבתיים, כן. מעניין. כן. אוקיי. אז, אז איפה היינו? <laughs> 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 כן, אנחנו, אפשר <laughs> להתפזר פה <laughs> ל... בואו נתחיל בכלל מה, זה, מה זו ההגדרה של הקמת. אוקיי. אוקיי, זה ככה, כשאנשים מגיעים אליי ולא יודעים, אה, ובדרך כלל אנחנו כפיזיותרפיסטים בארץ, אני מדברת על הארץ, כי יש הבדל בינו, למשל, לדוגמה, בארצות הברית, שהרופאים עושים את האבחון המלא של הקמת, אה, גם את הניתוח של הצילום רנטגן. שהוא ניתוח ככה מאוד מורכב, כי יש ממש קווים, ממש צעדים איך אני מנתחת צילום רנטגן כדי להבין מה אני רואה. אז ההגדרה היבשה של זה, זה אם אני רואה במישור קורונלי, מישור, אם אני מסתכלת מאחורה על הגב, בצילום רנטגן, עשר מעלות, נקרא עשר מעלות קוב. מעל עשר מעלות קוב זה הגדרה של עקמת, הגדרה יבשה. מה זה קוב? קוב זה הזווית? קוב זה הזווית, על שם קוב, שבעצם זה ההתנגלות הצידית הזאת של ה של העקמת. כי אם אי... אנחנו מסתכלים, מאזינים כאן גם לפרקים, גם אנשים, ואני מקווה שיאזינו, דרך אגב, הקהל הרחב, ולא רק אנשי מקצוע, אז זה אומר שאם אנחנו מסתכלים על הגב מאחורה, הוא אמור להיות באידיאל ישר. ישר. והעקוב זה ב... אם הוא סוטה. אם הוא הזה. סוטה, כן, ימינה או שמאלה, אנחנו מדברים, זאת אומרת, הקמת, אנחנו, יש כל, כל מיני סוגי עקמות, אם אנחנו מדברים, הנפוצות ביותר. תורקלית, דאבל כאילו, תורקלית, ימנית, לומברית, שמאלית. זה הכי נפוץ. אה, באמת? כן. למה ימנית ושמאלית אה, יכולות בגלל המבנה של הדברים הפנימיים? אנחנו נגיע לזה, למה ימני או שמאלי, אבל רוב ההקמות הן ימניות. אוקיי. תורקליות ימניות, זאת אומרת, באזור, באזור החזה, זה התורק, זה בית החזה, איפה שהצלעות, זה ימני, ובעצם העקמת המפצה הלומברית התחתונה, היא מפצה, היא מגיעה מאוחר יותר. אוקיי. זאת אומרת, זה לא שישר נראה בצורת, יש את עמוד הש ושם אנחנו צריכים להיות הפיזיותרפיסטים, זה המקום לזהות את זה ולהבין, וזה הפיזיותרפיסטים שמטפלים בשיטת שורות, האבחון הוא כל כך חשוב, ואנחנו מתעגבים על זה כל כך הרבה בלימודים, כדי להבין איפה אנחנו מזהים ועוצרים את זה בזמן, לפני שזה ממשיך להתפתח, זה החלק החשוב. אוקיי. Okay. וזה מתחיל, אגב, במישור צידי, ולא במישור... זאת אומרת, אמנם האבחון הוא נעשה בעצם לפי זה שיש לנו עשר מעלות אה, במישור. קורונלי, מישור אחורי, במבט זה. עכשיו, זה לא רק העשר מעלות האלה, אנחנו רוצים לדעת כמה יש רוטציה. כי אם אין רוטציה, זאת אומרת, המרכיב הרוטטורי הוא מאוד מאוד חשוב. הסיבוב של החוליה. את זה אנחנו יכולים לראות בצילום רנטגן, ובבדיקה קלינית עם מכשיר סקוליומטר, שזה בעצם, כשאנחנו עושים את המבחן אדם, כיפוף קדימה, אנחנו עושים את הסקוליומטר, אנחנו, על כן, אנחנו נדבר על זה, שזה האבחון הקליני. עכשיו, רופאים, אם הם לא רואים, זאת אומרת... הם בדרך כלל רוצים לראות את ההק... מה שנקרא, הם מחפשים את העקמת החמורה, לראות אם זה מתאים למכור, שזה מ-25 מעלות, אנחנו עוד לא רוצים להגיע לשם, או אם אנחנו ב-50 מעלות, שאנחנו מדברים על ניתוח. אנחנו רוצים את האנשים שעוד לא התחילו זה, שאנחנו רוצים לעצור את זה, לא רוצים שזה יחמיר. כי העקמת <עקמת> מתחילה בעצם מאישור התו... הכיפוזה התורקלית. את זה אנחנו רואים במישור צידי. <עק> זה מעניין. זה מעניין, בדיוק. <עק> okay. המורכבות של זה, שזה בשלושה מישורים, מה שצריך זה לראות במישור הצידי, שבעצם בגיל ההתבגרות, למה, זה, למה אנחנו, בקפיצת גדילה אנחנו מתחילים לראות את זה, בגיל ההתבגרות מתפתחת הכיפוזה הטורקלית. ובעצם, במקום שיהיה לנו כיפוף נורמלי, כיפוזה נורמלית בעצם. הרי יש לנו ארבעה הקמות בעמוד השדרה יש לנו לורדוזה צווארית, כיפוזה טורקלית, לורדוזה מותנית, ובעצם הסקרום, עצם הזנה, וממשיך את זה לכיפוף. ובגלל החוסר סנכרון, או המחשבה, אז שוב זה תיאוריה, אנחנו מדברים על, חשוב לי לציין, יש את המשהו מאוד ברור במחקרים, ומשהו בגדר התיאוריה השערה. אה, בגלל החוסר סנכרון בין גדילת העצב, החוט השדרה, לעמוד השדרה, הוא לא מצליח, בעצם הקיפוזה הטורקלית לא מצליחה להתפתח, והקיפוזה מתיישרת. אז משם זה מתחיל. משם זה מתחיל. זאת אומרת, אנחנו נראה בין השכמות, אם אני מחפשת את המושגים הכי הכי פשוטים לזה, בין השכמות, אנחנו לא נראה את הכיפוף, אנחנו נראה את עמוד השדרה נכנס פנימה, ישר כזה. <שק> כמו שקע כזה. כמו שקע, בדיוק. זה מאוד מחשיד לעקמת. אוקיי. Okay. זאת אומרת, זה, זו ההתחלה. אז זו הנורת האזהרה הראשונה, <שק> <שק> אם <שק> מישהו, יש לו נער, בדרך כלל אנחנו נסתכל על זה בגיל ההתבגרות. בגיל ההתבגרות, בנות, כמובן, אה, בנות זה מוקדם יותר. <שק> אה, וגם פה זה משהו מעניין, ודיב שהבנות <coughs> ובנים, בעצם אנחנו רואים את זה באופן זהה, את השכיחות של הקמת, אבל מי שמפתח את העקמות, תמיד חושבים שזה בנות יותר, יש להם הקמת, אבל זה לא, כי הבנות מפתחות את העקמת החמורה יותר. 90% ממי שיש לו הקמת, זאת אומרת, אם ניקח את האוכלוסייה שיש להם הקמות, 90% מהם זה הבנות שיפתחו את העקמת החמורה. <coughs> כי גם פה זו השערה שבעצם הקפיצת גדילה שלהם נעשית בדיוק בהתפתחות של הקיפוזה הטורקאלית, אה, שזה נופל שם. הבנתי. ואצל בנים הקפיצת גדילה היא שלהם היא, היא מאוחרת יותר, ואצלם נראה יותר קיפוזיס, שזה מעניין, זה בדיוק הפוך, המבנה של החוליה הוא בדיוק הפוך. קיפוזה מגנה, קיפוזה היא בשני מישורים, היא מגנה בעצם על עקמת. על העקמת הקלאסית... על העקמת הקלאסית, הקלאסית, כן. הק הקורונרית, למעשה? או הסגיטלית בעצם? שלושת מישורים. אבל 아, המישור okay. הכי חשוב הוא הסגיטלי, המישור הצידי, כי זו הגדרה של הקמת. Okay. כי אם אני מסתכלת בצילום רנטגן, מה שאני אראה, שזה נחקר ונעשו בעצם, אה, אה, אם בודקים חוליות אה, אה, בעמוד שדרה של, אה, עם הקמת, אנחנו רואים בעצם מה שקוראים לזה Relative Entero-Span Overgrowth, שבעצם החוליה, גוף החוליה מקדימה הוא גבוה יותר, גדול יותר, לעומת אחורה. ואם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים את זה בצילום רנטגן. זה חשד לעקמת. זאת אומרת, אם יבוא לי נער שאני ככה בהתחלה, נער או נערה, בהתחלה ש... עם החשד הזה, ואני... ואנחנו כבר רואים, מתחילים לראות את הקומפנסציות המוכרות לנו כבר, שבעצם מה הולך לקרות, אני אשלח אותו לצילום רנטגן, כי אנחנו רוצים לראות את המעקב. כי הקפיצה יכולה להיות כאילו, ההחמרה יכולה להיות בכמה חודשים. זאת אומרת, זה, זה מטורף. עכשיו, אנחנו גם לא יודעים מי יחמיר ומי לא. אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. זה מקום של בעצם אנחנו מטפלים כדי לעצור את ההחמרה, אבל אנחנו לא יודעים מי יחמיר ומי לא. זה קצת מקום מתסכל גם כפיזיותרפיסטים ובטח ובטח למטופלים, אבל הם יכולים גם להגיע ל-70 מעלות, ויש ילדים שאפילו לא מסיימים את גיל ההתבגרות ועוברים ניתוח, כי זה פשוט... אנחנו גם רוצים בעצם את ההתפתחות של האיברים הפנימיים ולא רוצים שעמוד השדרה יקרוס לתוך עצמו. מעניין. אז אמרת שבארצות הברית למעשה הרופאים הם אלו שהם... הם ש... אלה שמנתחים את הצילום רנטגן ומגיעים, זאת אומרת, עם האבחון בדיוק של איזה סוג הקמת. כי יש כמה סוגי הקמות. אוקיי. Okay. ובארץ? אפיזיותרפיסטים. Mm -hmm. הם מנהלים את זה באמת בצורה מאוד... בצורה הכי טובה לדעתי. אני מעדיפה לראות שוב שיגיעו אליי קודם לבחון, ואז אני אגיד, אוקיי, okay, זה מקום שאנחנו חייבים את הרופא פה, כדי שבעצם אנחנו עובדים גם עם הרופא וגם אם צריך עם האורתוטיסט. אף אחד לא ממהר לעשות טיפולים, ואף אחד לא ממהר לעשות, לתת לילד מכוך, כי זה מקום מאוד מאוד רגיש, גם עם ההתעסקות בדימוי גוף, ובטח ובטח בגיל ההתבגרות. נכון. אז התחלת לספר על סוגי ההקמות? התחלנו לדבר על סוגי ההקמות, שיש בעצם, הנפוצה כמובן זה התורקלית ימנית, לומברית שמאלית, מה שיכול לקרות זה גם עוד עקמת מפצה צווארית למעלה. עוד סיבוב של האגן למטה, יש כל מיני, זה כמובן שיכולה להיות עקמת שמאלית, אבל עקמת שמאלית היא לא עקמת אידיופטית. וזה מאוד מעניין. כי מי שיש לו עקמת שמאלית, ואנחנו מדברים על ימין או שמאל לפי מה שקורה בטורקס. אם זו עקמת שמאלית, היא כנראה על רקע נורולוגי, וזה גם רופאים וגם פיזיותרפיסטים יודעים, שולחים ל-MRI כדי לבדוק מה המקור ולבדיקות גנטיות, לראות אם יש איזושהי תסמונת, וזאת אומרת, זה בדרך כלל משהו הרבה יותר מורכב. זה לא העקמת עכשיו, מה שמעניין, אני יודע את זה גם מניסיון שלי, קליני, שכשאת אומרת עניין הזה של הקומפנסציה או הפיצוי, אז מאוד יכול להיות שאתם תראו את הילדים האלו, הנערים המתבגרים האלה עם חולצה והכול, והם יראו לכם ישרים, נכון? לגמרי, נכון. וזה הדבר הכי מטעה. נכון. רק אחרי שתבקשו מהם להוריד את החולצה, או, או לראות את ה... ממש את הרקמה, רק אז אפשר לזהות איזשהו... את הפיצוי. נכון. לחלוטין, זאת אומרת, ל... כלומר, זה לאו דווקא שכאילו אתה תראה ילד, ואתה תגיד, או, oh, יש לו עקמת. ממש לא, ממש לא. בדרך כלל, אם מתחילים ל... יש את הילדים האלה שלא מצליחים להזדקף, וכאילו, ואני שומעת את זה, אני תמיד שואלת, כי זה מעניין אותי לדעת איך הם הגיעו, מי הפנה אותם. נכון. ויש את זה, הגיעה לה איזה ילדה עם איזה 40 מעלות, כאילו, ו... והיא רוקדת, והיא כל הזמן זזה, אז נורא נורא קשה להבין, כאילו, זה, והיא בעצם הייתה עם דלקת ריאות. הרופא בדק אותה, מאזין לה לזה, מסתכל על הגב שלה. מטורף, 40 מעלות. כן, וזה מטורף, איך היא הגיעה לשם בכלל. אבל הילדה הזאת כל הזמן זזת, אז כאילו לא... ההורים לא ראו את זה. וגם היא לא ראתה את זה. והם בדרך כלל, אגב, הילדים לא רואים את זה. והרופא השר הפנה אותה צילום רנטגן, רופא משפחה, כאילו, לא כולם מזהים את זה, לא כולם יודעים את זה, זאת אומרת, בגלל זה מאוד מאוד חשוב העלאת המודעות שכאילו... איך לראות את הדברים האלה, אם אנחנו... וזה המקום באמת, אגב, הטיפים שממש חשוב לי לתת, גם, ל, גם להורים וגם לפיזיותרפיסטים שמסתכלים ורואים, כי אנחנו בעצם מחפשים מה שדיברנו בהתחלה על היציבה הנורמלית. נכון. אז אם אנחנו רואים את הגובה כתפיים, לא שווה גובה שכמות, בעיקר אם אנחנו מחפשים את הזה, זה באזור המותניים, אנחנו רואים שקע בצד אחד מאחורה ומקדימה. חשוב מאוד להסתכל ל... אנחנו רואים את המרחק שלה, בדרך כלל כשאני מתחילה להסביר לילדים, הם לא כל כך מבינים, ואז אני אומרת להם, אוקיי, תסתכלו במראה ותראו את המרחק של הידיים, כמו שאתם עומדים רגיל, מהמותניים. ואנחנו רואים מרחק לא שווה. זה קצת מתחיל להראות להם את ה... כאילו את הרווח הזה בין המותן ליד. בין המותן ליד. ואם אנחנו נכנסים לניואנסים, אז יד אחת קדמית יותר, בגלל הסיבוב של התורקס, יד אחת קדמית יותר מונחת על הירך כשעומדים, והשנייה האחורית. שכמה אחת בולטת יותר. אנחנו רואים שהם עומדים יותר על רגל אחת, רגל ברך אחת נעולה ואחת כפופה, ואז הם מספרים שיש כאב, כאילו, עם כאב בברך או בכף רגל, יש כל מיני דברים שאנחנו ככה שומעים על הדרך, אבל אם אין שום תלונות ושום כלום, ואתה רואה איזה משהו שמחשיד הפופיק, אנחנו רואים אותו בהטייה לצד אחד. אם אנחנו בעין ככה קצת יותר מקצועית, גם אנחנו רואים את הרוטציה באגן. אז זה המקום, ככה לא יודעים זה, אוקיי, בוא נעשה אדם טסט. כופף קדימה. בגלל, ולמה בעצם, אנחנו נגיע עכשיו לאדם טסט? כן, יאללה. מעולה. בעצם זה מבחן מאוד מאוד פשוט, זה דבר קליני מלבד ההסתכלות שאני מסתכלת על מטופל בכל המישורים, ואנחנו מצלמים. זאת אומרת, זה גם נורא נורא ויזואלי, אני מצלמת מול קיר חלל, כי אני רוצה בעצם שגם המטופל יראה, וגם ההורים, זאת אומרת, אנחנו מערבים את כל המחפטה. בעמידה או אני מדברת עכשיו על האדם עצמו? אה, על עמידה רגילה. עמידה. גם הצילומי רנטגן נעשים בעמידה. כן, כן. כי אנחנו רוצים לראות מה קורה כנגד גרביטציה. ואני מצלמת מכל הכיוונים. קדימה, מאחורה, משני הצדדים כשני הפרופילים שונים. מעניין. Ee, ואנחנו רואים רגל אחת אחורית יותר בעמידה, וכל הזמן, כל איפה שאני לא אסובב, ואיפה שאני לא אסתכל ואגיד לו, תשנה כיוון, תשנה זה, אנחנו רואים רגל אחת בדרך כלל אחורית יותר, תלוי בסיבוב של האגן, לאן הוא מסתובב. Ee, ובעצם אני מצלמת, אני מראה להם, גם לפני טיפול, גם אחרי טיפול, זה מאוד מאוד עוזר ויזואלית להבין מה זה. גם אם אני אסתכל מול המראה, וכשפתאום אני מראה תמונה, זה נראה אחרת, שזה מרתק. Uh, ועכשיו, אם אנחנו מדברים בעצם על אדם טסט, אז אני בעצם, אני רוצה לראות מה קורה בעמוד השדרה. עכשיו, תזכור, דיברתי איתך בהתחלה על זה שהחוליה מקדימה, אם אני מסתכלת מהצד, החוליה מקדימה, הגובה שלה הוא גבוה יותר נכון, מהחלק האחורי. נכון. זאת אומרת, אם אני עושה כיפוף קדימה, אין לעמוד השדרה לאן להתכופף. נכון. מה הוא עושה? הוא בורח לרוטציה. אז זה הפיצוי שאנחנו נראה. זה לא נקרא פיצוי, כי בעצם גם יש את המרכיב המורוטטורי בכל מקרה, החוליה עשתה רוטציה, אבל עכשיו אין לה בכלל מקום. עכשיו, זה לא רק זה, גם חוט השדרה שהוא קצר יותר, וגם אין לה חוליה בכלל לאן להסתובב, היא מסתובבת, וזה בכיפוף קדימה, למה אני רואה את ההאמפ, את הבליטה הזאת, שאני רואה בצד אחד. אז אם אנחנו באזור בטח הזה, אזור השכמות, הטורקס, אנחנו נראה את זה בדרך כלל שוב בצד ימין. אבל גם אם רואים בצד שמאל, זה גם מקום להפנות שוב, זה שזה על רקע אחר זה לא אומר שזאת לא ע ואנחנו נראה את הסיבוב לימין, ובדרך כלל, בגב התחתון, אנחנו נראה בצד שמאל. הבליטה היא פחות, היא פחות נראית, כי שוב, כשאנחנו באזור בטח הזה, זה הצלעות מסתובבות. הבליטה שאנחנו רואים זה הצלעות. כי אם החוליה הסתובבה, אנחנו זוכרים הרי שהצלעות מחוברות כמובן בטח הזה, אז הכל מסתובב ביחד. אז באזור השכמות בדרך כלל זה נראה הרבה יותר חמור. בגב התחתון אנחנו נראה בעצם את הבליטה בגב התחתון, בדרך כלל, לא חובה, וגם אנחנו נראה לאן הגן בורח. עכשיו, המבחן נעשה כשהכפות רגליים צמודות בדיוק באותו קו, כפות ידיים צמודות קדימה, ואנחנו מבקשים שהידיים ירדו על בין הרגליים. בעצם אני מחפשת את הסימטריה בין הידיים לרגליים, ואז לראות מה קורה בעמוד השדרה, לאן הוא בורח לי. הם לא צריכים להיות צמודות אחת לשנייה כפות הרגליים, נכון? כן. אה, זה כפות רגליים צמודות? אנחנו עושים את כפות רגליים צמודות, آه, כדי אוקיי. שבעצם תמיד, אם אני בודקת את המבחן הזה, ש... תמיד ש... שזה מימן. מדויק. כן. כן, בדיוק. וגם פה, אגב, אני מצלמת, כי אני רוצה לראות מה קורה בהמשך. ואני בודקת את זה, בעצם אני מבקשת להתכופף חצי דרך. אני רוצה לראות מה קורה בגובה התורקס, בטח הזה, ומה קורה בהמשך של הכיפוף, מה קורה באזור הגב התחתון. אני אעשה רק סדר שנייה. למעשה, מה שעושים, אתה עומד מאחורי המטופל. נכון. רגליים צמודות, ואז הוא מבקש ממנו להתכופף קדימה עם רגליים ישרות. נכון. נכון? ואז בודק מה שאת עכשיו מסבירה. נכון. Okay. עכשיו, גם אפשר להסתכל מהצד, זה יותר פיזיותרפיסטים ככה לראות את ה... אם אני מתכופפת, אני אמורה לראות גב ישר והגול יפה, ואז אתה רואה את הח... גם את הטורקס, מה שדיברתי על זה, את ההשטחה של הטורקס, אנחנו רואים את זה. אה... עכשיו, יש איזה מקום שבעצם, זה יכול להיות עקמת שהיא לא... זאת אומרת... אה... יכול להיות אפילו, אגב, קיצור של, של ההמסטרינגס שריר אחורי, שבעצם מושך, לא מאפשר לי את הכיפוף, והגב עושה את הקומפנסציה, זה לא באמת עקמת. נכון. נבדוק בישיבה, ננטרל, או הבדל באורך רגליים. בואו נבדוק בישיבה מה קורה. בעצם אני מנטרלת את כל מה שקורה מתחת לאגן, ורוצה לראות מה קורה בגב. אז את בכל מקרה עושה תמיד בישיבה גם? גם, כן, כדי לראות אם יש הבדלים. אם הא... האורך שריר הוא לא זה שמשפיע נכון, על הגב. נכון. Okay. ובעצם עם הסקוליומטר, שזה כמו פלס שאני מעבירה אותו על עמוד השדרה, ואני רואה מה קורה בזווית שלו, מה ההבדל בין עמידה ל... לישיבה. כן. מעניין. <laughs> עכשיו, מה שאני יודע, וחשוב לי גם שאת תסבירי ותדברי על זה, גם אם ההאמק טסט הוא שלילי, זה לא אומר שאין עקמת, זה נכון? כלומר, יכול לא להיות עקמת בשלב הראשוני שלה, שה... שהאדאמס טסט... שאין האמפ, אתה מתכוון? כן, בדיוק, שאין האמפ, אבל עדיין יש עקמת, נכון? זו התחלה של עקמת. כן. כן. מאיזה, מכמה מעלות מתחילים לראות את ה... את יודעת? עם הסקוליומטר אתה מתכוון? לא, ויזואלית. זה... ויזואלית? אתה רואה את זה. זאת אומרת, אתה רואה את החול... כן, אבל אם אני רואה, אז איך אני יודע כמה מעלות, או אני יכול לשער כמה מעלות כבר יש עקמת? אתה לא יכול לדעת. ר אתה, אם אנחנו מדברים ברנגן. על ה... רק ברנטגן. כן. האבחון הסופי נעשה עם רנטגן. ואם הוא שלילי, זה אומר שאין עקמת בטוח? מה זאת אומרת שלילי? כלומר, הכל תקין. אני מבקש מהילד להתכופף... צילום רנטגן? לא, אין, דבר, אין, אין, אין לו עקמת. אם אני אומר לילד להתכופף קדימה... הכל סימטרי? הכל סימטרי? זאת אומרת, אין, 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 זאת לא עקמת. גם אין התחלה של עקמת? לא יכול להיות שיש התחלה של עקמת ואנחנו מפספסים? אה, שוב, דיברת על הסימנים ה על הדקויות האלה של כן. ה... Uh, לא, זאת לא, זה כנראה שזה לא, או שבואו נעשה, נבדוק מה קורה עוד חודש, מה קורה עוד קו? חודשיים, מה הקו, בדיוק. מתי uh, בדרך כלל העקמת מתחילה להתפתח? זה גם uh, נראה לי משהו חשוב. Uh, אם אנחנו רוצים, אם אנחנו מדברים, אגב, בגלל שיש לזה מרכיב גנטי מאוד חשוב. נכון. Uh, זאת אומרת, השכיחות של עקמת, אגב, באוכלוסייה היא מאוד גבוהה, היא בין 2 ל-3 אחוז, שזה מאוד גבוה. ובמשפחה, זאת אומרת, המרכיב התורשתי הוא עוד יותר גבוה, אז אני אומרת לאנשים, אוקיי, אל תשכחו, אם זה שאתם מטופלים, גם אנשים מבוגרים, תסתכלו על הילדים שלכם. כבר תתחילו מגיל 6-7 לראות מה קורה. עכשיו, בגיל הזה אנחנו לא נעשה טיפולי שרות, כי הטיפול הוא מאוד, הוא מאוד קוגנטיבי, הוא מצריך מאוד להיות דדיקייט למקום הזה, זה עוד לא, הילדים עוד לא שם. אולי אנחנו נעשה תרגילים, אבל לא את הטיפול המלא בעצם. Uh, אבל כן, אנחנו רוצים את המעקב לראות מה קורה. Mm -hmm. uh, זה מאוד מאוד חשוב. שוב, ההחלטות נעשות בהתאם למה שבודקים קלינית, כמובן. Uh, אבל אני כן אומרת להורים, תשימו עין. תסתכלו ותראו, תבדקו, תשלחו לי תמונות בוואטסאפ או וואטאבר, כאילו, תהיו במעקב. Mm -hmm, תשימו okay. לב מה קורה עם הילדים. Uh, יאללה, אז עכשיו הדבר הבא, לדעתי <laughs> הוא מאוד מאוד גם מאוד מעניין. Uh, אפשר לטפל בעקמת? אוקיי. Okay. <coughs> דיברנו איתך גם פעם שעברה, ככה אמרת לי שאתה yeah. מופתע שזה, בעצם, שמה שנקרא, אנחנו לא מבטיחים שיפור בזוויות, אף אחד לא מבטיח משהו שלא בטוח שיקרה, אנחנו רוצים בעצם לעצור את החמרת העקמת. בגלל זה האבחון, אנחנו מתעכבים עליו כל כך, כי אנחנו רוצים את האבחון המוקדם לעצור את ההחמרה. לא לתת לזה להגיע בכלל למקום הזה. Mm -hmm. Uh, עכשיו, יש פרוטוקול שבעצם של ה so so שבעצם uh, פעם בשנה נפגשים רופאים מכל העולם, רופאים פיזיותרפיסטים, אורתוטיסטים, מוצאים איזשהו גיידליין בעצם, uh, קו מנחה, מה, uh, מתי מטפלים ומה, ובעצם ההגדרה היא שמ-25 מעלות סמים מחוך, uh, שמחוך הוכח מחקרית חד משמעית, שעוזר בעצירת mm -hmm. ההחמרה. אבל מה הבעיה איתו? שלא רוצה, אף אחד מדיוק. לא רוצה. בדיוק, ההיענות היא <laughs> לדעתי בעייתית. ההיענות היא מאוד מאוד בעייתית. הוא מציק, נכון? אה... או שלא... קודם כל הוא מציק. בואו נתחיל מזה. זה 24 שעות הם צריכים להיות איתו? 23 שעות. 23 שעות? 23 שעות ביממה. וואי. זה קשה מאוד. אה, זה מאוד מאוד תלוי מי הילד, ושוב, ההיענות היא מאוד מאוד נמוכה, בגלל זה זה טיפול שהוא רב, כאילו, הוא רב מחתי, מערכתי, כי כן מערבים את המשפחה, כמובן. את המורה בבית ספר, זאת אומרת, כולם צריכים להיות, כי שוב, גיל ההתבגרות, מי רוצה ללכת עם החוך? איזה, וכמה שתסביר לילדים, ואני מכניסה אותם להסברים העמוקים לזה שבעצם עד סוף גיל הצמיחה, אגב, תכף אנחנו נדבר בעצם כמה זמן שמים בחוך עד איזה גיל, אבל אם הם לא מסיימים, אנחנו רוצים בעצם להוריד את העומס, אני נכנסת רגע לטיפול, אנחנו רוצים להוריד את העומס הלא סימטרי על גוף החוליה. Mm -hmm. כדי שהיא תתפתח באופן נורמלי, וככה אנחנו עוצרים את ההחמרה. מתי זה קורה? עד סוף גיל הצמיחה. אצל בנות זה שנתיים אחרי גיל המחזור. שוב, זה לא מדויק עד הסוף, כי אנחנו בודקים את גיל העצמות גם בצינור מרנטגן. גם חלק מהאבחון בעצם לראות איפה היא נמצאת, ואם בכלל שמים מכוך. כי אם היא סיימה את הגדילה שלה, אין טעם למכוך. מכוכים הם רק בגיל ההתבגרות עם פרמטרים מאוד מסוימים, זה לא רק 25 מעלות, זה בעצם איפה גיל העצמות שלה. גיל כורנולוגי וגיל עצמות, ומתי קיבלה מחזור, והסימני גדילה של הילדים. בנות או בנים, זאת אומרת, גם לבנים יש כמובן את הסימני צמיחה. וזה המקום, אגב, שהנשניה נכנסת אליו, וככה פתאום מכניסה איזה... אה, יש ילדים שמקבלים הורמון גדילה, ופה אנחנו רואים כי היא הגיעה לילד... מה זה? זה הקפיצה בהחמרה. בדיוק. אה, שמגיע לילד שאני רואה שאין לו סימנים, הגיע לילד לא מזמן, ילד שאין לו סימנים בעצם של... אה, את uh, הסימני בגרות, אבל כן אני רואה ההתחלה של הקמל, משהו ככה קצת לא הסתדר לי וזה, ואז כן, מסתבר שהוא לוקח הורמון גדילה, אז אמרתי, אוקיי, okay, בואו נתייעץ עם הרופא, מה קורה? זאת אומרת, האנדוקרנולוג שמטפל כדי לראות מה קורה. זה נושא כל כך מורכב, כן. Uh, שבאמת, זאת אומרת, אני לא, אף אחד לא מטפל לבד, זה, זה מגיע עם הרופא, ומגיע עם האורטוטיסט, ומגיע עם עוד פיזיותרפיסטים וקולגות, שאנחנו כל הזמן מתייעצים כי... אלה החלטות נורא נורא גורליות, באמת, כאילו, אתה מרגיש שיושב לך משהו ככה מאוד גורלי לפני שאתה מקבל איזושהי החלטה. אם לעשות טיפול פיזיותרפיה, שגם אנחנו מדברים על טיפולים שהם צריכים להיות עקביים, והילדים צריכים לקבל תרגילים לבית, הכל מצולם ומוקלט להם בסרטונים, ו... והם צריכים לדע... ד... צריכים לתרגל, כי אחרת שוב זה לא עובד. ואם אנחנו מדברים על מכוך או חלילה על... אנחנו לא רוצים להגיע לניתוחים, אבל מ-50 מהלבות מגיעים לניתוח. ויש כמובן כאלה שבוחרים לא להיות מנותחים, ואנחנו גם רואים את ההחמרה בהמשך. אז אמרנו למעשה שהעקמת מתרחשת בגיל ההתבגרות, ושנתיים אחרי למעשה סיום צמיחת העצמות, אנחנו כבר, אין צורך במעקב, נכון? <אז> זה, זהו. כשאנחנו רוצים את סוף גיל, ה... לסיים את גיל ההתבגרות, אנחנו מדברים על, דיברתי על מכוך, אז שנתיים אחרי גיל המחזור שמים אותו. אה, okay. אוקיי. על לבישת מכוך. במעקב באופן כללי. זהו, מה אנחנו רוצים בעצם? אנחנו רוצים לסיים את גיל הצמיחה עם פחות מ-30 מעלות. כי מחקרים מראים שעמוד השדרה יחסית יציב, שוב, אנחנו מדברים על יציב, אם אני מסתכלת, אני אדבר איתך במישורים, גם הצידי וגם הקורונלי, קדמי האחורי, אה, אנחנו רוצים בעצם את ה... את T1 מעל S1. בעצם אני רוצה את הצוואר מעל האגן, בקו ישר, ברנטגן. כן. אוקיי? <laughs> okay? אז... זה מה שדיברנו בהתחלה, על so called יציבה נורמלית. אז אנחנו רוצים כמה שיותר את עמוד השדרה היציב. עכשיו, לא רק את זה, בעצם אנחנו רוצים להפחית את הזוויות. כי במחקרים רואים שזה בעצם מפה פחות תהיה החמרה. מעבר לזה, בגיל המבוגר כן תהיה החמרה בין חצי מעלה למעלה בשנה. עכשיו, שנה, שנתיים אתה לא רואה את זה, אבל אתה פתאום רואה אנשים שמגיעים, גיל 40, יש לי מישהו עם 60 ו... 70 מעלות כמעט. וואו. שזה משהו... מאוד מאוד ניכר ומאוד מפריע לו. ולמה הוא הגיע אלייך? כי כואב לו לא הגב. כי כואב לו. לא. כן, כואב לו לא. הגב. כמובן שאסתטית זה... רואים את זה. רוב המבוגרים שמגיעים זה בגלל אסתטיקה. Mm -hmm. מאוד מציק להם. אה... הנראות של זה, אה... ויש את המקומות שאגב מאוד כואב. עכשיו, שוב, גם זה משהו מעניין, אין קורלציה בין כמה הקמת חמורה, פרוגרסיבית, לבין כאב. אין קורלציה. יש הקמות מאוד מאוד קלות, ואנשים מאוד כואב להם, ויש הקמות מאוד חמורות, ואנשים לא מתלוננים על כאב, או משהו ככה מאוד רגיל, מה שנקרא. מעניין. כן. עכשיו אנחנו נגיע לשרות. ספרי לי קצת על שרוט. ככה, זה נורא מעניין. קטרינה שרות, לפני בערך 100 שנה, אני תמיד מתחילה ככה מספרת, גם לילדים אני ככה מספרת את זה בצורה כזאתי. כמו שאני מספרת לילדים, לפני בערך 100 שנה בגרמניה, אה, סבלה מעקמת, מעקמת חמורה, והיא החליטה, מלבד הטיפול במחור, שהיא רוצה משהו יותר אקטיבי, כדי לטפל בעצמה. אה, ובעצם בהשראת בלון, שהיא הסתכלה על הגוף ובעצם על בית החזה, כמו על, כל הגב שלה כמו על בלון, שהתכווצת קצת, איך היא בעצם אה, מפתחת תרגילים. שישפרו את היציבה אה, שלה. אז בעצם השיטה התפתחה, ואנחנו מדברים בעצם על תרגילים שהם כוללים תרגילי נשימה, כי אם אנחנו מדברים על בית החזה ועל הצלעות, הריאות נמצאות בפנים. אנחנו כמובן רוצים שהריאות יתפתחו, אבל אנחנו גם, יש להם תפקיד שאנחנו יכולים להשתמש בנשימה כמייצבת, לא רק אה, כחילוף חומרים. אה, ואנחנו משתמשים בזה. יש פה, בעצם זה עובד על נשימה. לא רק, אבל אני מביאה למנחים, אני מחפשת, בגלל שאנחנו מדברים על שלושה מישורים, אז אנחנו עובדים על כל מיני מנחים שמתקנים, ושם אנחנו נושמים. במקום הפתוח הזה אנחנו נושמים, נותנים התנגדויות, בגלל זה האבחון של איזה סוג הקמט הוא מאוד מאוד חשוב. התחלת הטיפול בעצם מתחיל מה שנקרא ב-Education. אני מדברת עם המטופל, מסבירה לו, לו לא ולמשפחה, להורים, מה קורה בגוף, כמו שהסברתי לך. מרגע שהוא יודע מה קורה בגוף ומה נובע מזה בעצם, אה, למה מה שאנחנו רואים קורה. קרטרינה אשרוט עשתה דבר מדהים, היא חילקה את הגוף לבלוקים. Uh -huh. ובעצם אני, אני מסבירה לו ממש על בלוקים, מה קורה באזור התורקלי, באזור הלומברי, מה קורה עם האגן, לאן הוא מסתובב. ואני אומרת לו, אוקיי, עכשיו אתה מבין למה כתף אחת קדמית יותר ולמה אחורית, מה קורה עם האגן, ומשם אנחנו נתקן. אנחנו נתחיל כמובן את התיקון בבסיס מכפות הרגליים. נביא את האגן למרכז, ברגע שנדעת לאן הוא הסתובב ולאיזה הטיה הוא עשה, נחזיר קודם את הבסיס למקום. משם נת... נתארך וננשום. ובעצם אנחנו אה, מתחילים עם התרגילי נשימה הבסיסיים, הכלליים, אה, עם ההתארכות. אני בונה לאט לאט את המורכבות של התרגיל, אני לא מעמיסה כל כך הרבה בהתחלה, גם מבחינת הלימוד וגם מבחינת התרגול. ואנחנו מחפשים כל מיני מנחים, אני מחפשת אצל המטופל מה הוא מבין ומה יותר קל לו לעשות, ואז בעצם אני מתאימה לו את התרגילים, שהם תרגילים מתקנים. זאת אומרת, אם אני יודעת שהקמית היא תורה קלית או תורה קולומברית, אני בהתאם לזה עושה את התיקון, אם אנחנו משתמשים בכריות וברצועות, גם להעריך, גם לתת פסיליטציה, איזשהו גירוי, לשנות את המנח. להפעיל כוחות על הגוף מבפנים, אנחנו משתמשים גם בגומיות, משתמשים בהרבה מאוד אביזרים. ואם אני נותנת את הריגול לבית, אני נותנת עם המינימום אביזרים כדי שכל אחד יוכל להתרגל בבית. אבל הדבר הכי גדול בעצם זה הטיפול הוא שינוי בשיטת ה... ב... הטיפול הוא בעצם אה, שינוי בתפיסת היציבה. כי בעצם המוח מבין שמה שאני חושב שישר זה עקום. עכשיו, איך אני אסביר ל... ל... לילד או למבוגר שזה בעצם, אנחנו לא, זה לא זה. איך הוא יבין? הכל עובד מול מראה. אני נותנת את הגירוי הוויזואלי הזה כדי לראות איך אנחנו מתקנים. בסוף זה קורה. המראה נותנת לי בית, אנחנו עובדים אגב, כשהם, אה, לפני שמגיעים לטיפול ראשון אני מסבירה שאנחנו עובדים ב... בלי חולצה. כי גם אני רוצה לראות מה קורה תוך כדי הטיפול, וגם כל הזמן, בכל מנחה, אנחנו מציבים את המראה כדי לראות איך אנחנו מתקנים. Uh, וזה מדהים לראות עם הזמן איך ילדים מדקדקים ומבינים, ואם אני שנייה אחת טועה במה שכבר הם מתקנים אותי. אז מעשה, מעשה מה שמתבססת על משוב מאוד ויזואלי, זאת אומרת. משוב את... מאוד ויזואלי. וזה את חייבת מראות. שאת... אני חייבת מראות, אנחנו עובדים גם עם כריות. Uh, uh... שזה, מאוד... שזה המשוב של המגע. זה אבל... המשוב של המגע. הטונציה אה, שלי, המגע שלי, שאני מסבירה בדיוק איפה אני רוצה שהם ינשמו, ואני שמה את הידיים כל הזמן באזורים שאנחנו רוצים שינשמו, שאלו האזורים שקרסו בעמוד השדרה. ועם הזמן, עם הטיפולים, אתה רואה איך הילדים לומדים לנשום בצורה מאוד מאוד ספציפית לאזורים הספציפיים שקרסו, שזה כיף גדול, באמת זה תענוג. וזה נמצא שזה יעיל? זהו, כן, אנחנו מחפשים כל הזמן את המחקרים. יש מחקרים שמראים את היעילות של זה, אין הרבה מחקרים, אתה לא תמצא 100 מחקרים על זה, אבל כן יש מחקרים שמראים את היעילות של שיטת שרוט, שזה מאוד מאוד חשוב שאנשים יבינו, אבל יש גם קושי מאוד מאוד גדול לערוך מחקרים, כי אנחנו כמובן צריכים כל הזמן את צילומי ריינגן. צריכים שלאורך זמן אנשים יהיו בתוך זה, וזה מאוד מאוד קשה לגייס נערים בגיל ההתבגרות ואת ההורים שלהם, זאת אומרת... לעשות מחקר זה סופר קשה, שאנשים יתאימו מבחינת ה... אם אנחנו מדברים על הסוגי הקמות ועל הגיל ועל הקמת שהיא תהיה אי-ג'ופתית ולא הקמת ממקור אחר, זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד מרכיבים, אבל כן, זה עובד. כן, אבל כשאני, אני לפני כמה זמן אני בדקתי את העניין הזה, זה עובד, אבל אני כן יכול להגיד לך שאני החיסרון של... לא חיסרון, אבל הסוג של בעייתיות זה שהתרגול הוא נורא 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 אינטנסיבי, נכון? נכון. כמה צריכים לתרגל ביום בתכלס? Uh, בעיקרון רצוי שיתרגלו כל יום. כן. אם יכולים לתרגל 45 דקות ביום מושלם. Uh, אבל אני אומרת, אם תיקחו תרגיל אחד ותעשו ביום, מצוין. הם ברגע שהם רואים שזה עובד, אני אומרת להם, תצלמו את עצמכם לפני, אחרי, אני גם את תוך כדי טיפול, ואני מראה להם. אם זה יש להם יותר מוטיבציה. זה נותן מוטיבציה אדירה, כן. טוב, את מעבירה איזשהם סדנאות, דברים כאלה, אנחנו לקראת סיום, אז... אני רק מעבירה הרצאות לפיזיותרפיסטים, ככה מאוד חשוב לי שיכירו, ושזה נורא מרתק פיזיותרפיסטים, ואני ממש שמחה על זה, כי חשוב לי שידעו מה ההבדל ושידעו להפנות בעצם. שוב, החשיבות, דיברנו על החשיבות של האבחון המוקדם, וזה החלק שכאילו כל הפיזיותרפיסטים צריכים להכיר. Mm -hmm. וקורסים, יש את ה... יש את דוקטור ריגו בברצלונה ובארץ, יש ארבעה פיזיותרפיסטים שבעצם הם השלוחה שלהם פה בארץ, כן. נכון. טוב, אז חברים, אז אנחנו נסיים כאן. אני בטוח שאיילת, לא יהיה לה בעיה אם מישהו יפנה אליה לשאלות, וגם אליי אתם מוזמנים... תמיד בכיף, אני אשאיר את הפרטים של איילת ברשותה. בשמחה ו... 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 וזהו, והיה לי העונג, וזה היה מרתק ומעניין, אני יכולה לדבר עוד שעות. לגמרי, ותודה רבה על ההזדמנות, וכי... אני תמיד שמחה ו... לדבר על זה. וזהו, תודה איילת. תודה רבה. עכשיו, איך אני אסביר לילד או למבוגר שזה בעצם, אנחנו לא, זה לא זה. איך הוא יבין? הכל עובד מול מראה. אני נותנת את הגירוי הוויזואלי הזה כדי לראות איך אנחנו מתקנים. בסוף זה קורה. המראה נותנת לי בעצם, אנחנו עובדים, אגב, כש... אה, לפני שמגיעים לטיפול ראשון, אני מסבירה שאנחנו עובדים בלי חולצה. כי גם אני רוצה לראות מה קורה תוך כדי הטיפול, וגם כל הזמן, בכל מנחה, אנחנו מציבים את המראה כדי לראות איך אנחנו מתקנים. Uh, וזה מדהים לראות עם הזמן איך ילדים מדקדקים ומבינים, ואם אני שנייה אחת טועה במה שכבר הם מתקנים אותי. אז מעשה, מעשה מה שמתבססת על משוב מאוד ויזואלי, זאת אומרת. משוב את... מאוד ויזואלי. וזה את חייבת מראות. שאת... אני חייבת מראות, אנחנו עובדים גם עם כריות. Uh, uh... שזה, מאוד... שזה המשוב של המגע. זה אבל... המשוב של המגע. הטונציה אה, שלי, המגע שלי, שאני מסבירה בדיוק איפה אני רוצה שהם ינשמו, ואני שמה את הידיים כל הזמן באזורים שאנחנו רוצים שינשמו, שאלו האזורים שקרסו בעבוד השדרה. ועם הזמן, עם הטיפולים, אתה רואה איך הילדים לומדים לנשום בצורה מאוד מאוד ספציפית לאזורים הספציפיים שקרסו, שזה כיף גדול, באמת זה תענוג. וזה נמצא שזה יעיל? זהו, כן, מחפשים כל הזמן את המחקרים. יש מחקרים שמראים את היעילות של זה, אין הרבה מחקרים, אתה לא תמצא 100 מחקרים על זה, אבל כן יש מחקרים שמראים את היעילות של שיטת שרוט, שזה מאוד מאוד חשוב שאנשים יבינו, אבל יש גם קושי מאוד מאוד גדול לערוך מחקרים, כי אנחנו כמובן צריכים כל הזמן את צילומי ריינגן. צריכים שלאורך זמן אנשים יהיו בתוך זה, וזה מאוד מאוד קשה לגייס נערים בגיל ההתבגרות ואת ההורים שלהם, זאת אומרת... לעשות מחקר זה סופר קשה, שאנשים יתאימו מבחינת ה... אם אנחנו מדברים על הסוגי הקמות ועל הגיל ועל, ועל הקמת שהיא תהיה אי-ג'ופתית ולא הקמת ממקור אחר, זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד מרכיבים, אבל כן, זה עובד. כן, אבל כשאני, אני לפני כמה זמן אני בדקתי את העניין הזה, זה עובד, אבל אני כן יכול להגיד לך שאני החיסרון של... לא חיסרון, אבל הסוג של בעייתיות זה שהתרגול הוא נורא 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 אינטנסיבי, נכון? נכון. כמה צריכים להתרגל ביום בתכלס? בעיקרון, רצוי שיתרגלו כל יום. כן. הם יכולים לתרגל 45 דקות ביום מושלם. אבל אני אומרת, אם תקחו תרגיל אחד ותעשו ביום, מצוין. אם ברגע שהם רואים שזה עובד, אני אומרת להם, תצלמו את עצמכם לפני, אחרי, אני גם מצלמת תוך כדי טיפול, ואני אמרה להם... אם שזה עובד, אז יש להם יותר מוטיבציה. זה נותן מוטיבציה אדירה, כן. טוב, את מעבירה איזשהם סדנאות, דברים כאלה, אנחנו לקראת סיום, אז... אני רק מעבירה הרצאות לפיזיותרפיסטים, ככה מאוד חשוב לי שיכירו וש זה נורא מרתק פיזיותרפיסטים, ואני ממש שמחה על זה, כי חשוב לי שידעו מה ההבדל ושידעו להפנות בעצם. שוב, החשיבות, דיברנו על החשיבות של האבחון המוקדם, וזה החלק שכאילו כל פיזיותרפיסטים צריכים להכיר. Mm -hmm. וקורסים, יש את ה... יש את דוקטור ריגו בברצלונה ובארץ, יש ארבעה פיזיותרפיסטים שבעצם הם השלוחה שלהם פה בארץ, כן. נכון. טוב, אז חברים, אז אנחנו נסיים כאן. אני בטוח שאיילת, אה, לא יהיה לה בעיה אם מישהו יפנה אליה לשאלות, וגם אליי אתם מוזמנים אה, תמיד בכיף. אני אשאיר את הפרטים אה, של איילת ברשותה. בשמחה, אה, ו... ו, ו, ו וזהו, והיה לי העונג, וזה היה מרתק ומעניין, היינו יכולים לדבר עוד שעות. לגמרי, ותודה רבה על ההזדמנות. אני כן. תמיד שמחה לדבר על זה. אה, וזהו, <laughs> <ו> <laughs> תודה איילת. <laughs> תודה רבה. <laughs> טוב, היה לי העונג, זה היה מרתק ומעניין, היינו יכולים לדבר עוד שעות. לגמרי, ותודה רבה על ההזדמנות, אני תמיד שמחה לדבר על זה. וזהו, תודה, ילד. תודה רבה.